משטרת ישראל, תחנת אלון, 17 בדצמבר 1951. סודי ביותר, דחוף ביותר. הנידון, הריסת כפר איקרית. בתאריך 17 דצמבר 1951, בשעה 12:30, התייצב בתחנה זו הסמל 166-897, דויץ' משה, פלוגת שדה 577, מחנה נשר מחיל ההנדסה, ומודיע שלפי פקודה שקיבל, עומד לפוצץ את כפר איקרית, החל מתאריך 18 בדצמבר 1951, שעה 08:00. המקומות הקדושים בכפר לא ירסו, לפי דברי האחראי לפיצוץ. הסמל האחראי על היחידה מבקש מקום דיור במשטרת שומרה עבור 18 חיילים למשך 4 ימים. נא להורות. על החתום, יוד קליר, מפקח שני, מפקח תחנת אלון.